בואו נכין לבעלי אוכל לעבודה. יום שני שלנו זה כמו יום ראשון בארץ, אז בדרך כלל אני שולחת את קרן לעבודה עם וריאציה כלשהי של שאריות של הסופש. אבל כמובן שאני דואגת שמה שאני שמה לו או טעים ומרגיש טרי ככל האפשר. והאמת שזה בא לי בול היום כי אני מצוננת כבר כמה ימים. ככה הצלחתי לארגן לו את האוכל ממש זריז, והספקתי לנוח קצת לפני שאני מתחילה לעבוד. אגב, מלא מכם שואלים אותי אם אני עקרת בית ולא עובדת. אז אני רק אגיד שלהיות עקרת בית זאת עבודה בפני עצמה, ואני ממש מעריכה נשים שנשארות לטפל במשק בית ולגדל את הילדים. אבל כן, אני עובדת, יש לי עסק לשיווק דיגיטלי. דיברתי על זה בסרטונים קודמים ושיתפתי גם איך היום עבודה שלי נראה. בקיצור, אז היום הכנתי לקרן סלט מרענן עם מלא ירקות טובים, וסלמון אפוי שהכנתי אתמול באייר פרייר, והיום קרן העדיף את הסלט בלי פחמימות, אז עשיתי את הסלט אקסטרה לארג' כדי שיהיה לו משביע. ושמתי לו כרגיל את החטיפים לאחר הצהריים,